מתכון משוגע למנת קרי ירוק עם טופו ובמבו שוטס. הרתיחו ווק לרמה מפחידה. הוסיפו שמן חמניות וזרקו פנימה משולשי טופו להשכמה מהירה. הוסיפו תערובת תבלינים, מלח, פלפל שחור, אבקת שום וסוכר. והקפיצו במשך 2 דקות, גם כי זה ממש כיף. הוסיפו לווק רצועות בצל ועיגולים של פלפל צ'ילי תאילנדי. הוסיפו עגבניות שרי פרוסות לאורך ופטריות אוזן שחורות מושרות 5 דקות במים רותחים. הקפיצו בשיא האהבה למה שאתם עושים והוסיפו כף שום קטוש להקפצה נוספת. הוסיפו עלי לובג, האח הסקסי של הסלרי, או עלי פטרוזיליה, סלרי או כוסברה, מה שבא לכם. הקפיצו 2 דקות ושימו בצד לנוח. שמים שמן על הווק הרותח ומוסיפים רצועות במבו שוטס. הקפיצו והוסיפו מתערובת התבלינים שלנו. הוסיפו את הרוטב ותנשמו עמוק, כי תכף אנחנו מחזירים את הירקות ואת הטופו שלנו לאיחוד גלויות מרגש במיוחד. הקפיצו הכל ביחד ושימו לב לצלם את ההקפצה מזווית עליונה לצורך התלהבות מוגזמת מעצמכם. ערבבו עם כף גדולה בכדי להספיג את הרוטב בכל המרכיבים וצלחתו לצד אורז יסמין מעודה. הנאה מובטחת בתיאבון. Da da ya ya